זה בנס הספרדים, זה מפחיד. הספרדים, אתה נכנס, עצור. אין לה כאן הצברים, גזל. תבוא בגלגול. מי שנוגע חרם הקדמונים. נכנס לשירותים, לא לקחת יותר משתי טישו. גזל. לא עלה לך הכינוח. הלאה, יפה מאוד. הוא יצא את חובת כינוח, יפה. אין יותר מוגיון. בקיצור, הלאה. נכנס לבית הכנסת, אין להדליק מזגן ברשות הגבים, אין להדליק תור ברשות הגבים, אין לך בוט, אין לך בכיסאות, ארונות, שטיחים, שקיעה, שנור, השפעה, תפסה, עד איזה אחר, לך הביתה! אין לך כלום. תרשום שלט, אין כניסה, וזהו, מה? נגמר הסיפור, מה אתה משגע אותנו, כן? פה זה הדינות, פה זה הדינות, כן? פה כתוב בדינות, נא להחזיר למקום, אבל יש לי סיוטים אצל הספרדים. מפחיד, אפשר, אתה עצור. אל תרדה בפרך, מה עשיתי? מה עשיתי? לא לחטט באף ליד כולם, מכשיל את הרבים, רק בפני חברו, חטט לי מניעה. קיצור, לא בנחיר השמאלי, יותר גדול לצחם, קיצור. היי, בוא נמשיך.